רבותיי, אנחנו נפגשים פה כל שבוע ללמוד דברי אלוקים חיים ממעיינות תורת החסידות, נפש הפרשה, שבת פרשת דברים בעזרת השם תשפ"ב. וגם השבוע זה ההילולה של רבנו הארי, וגם בתשעה באב זה ההילולה של החוזה מלובלין. אז כל נושא וסובב סביב דבריהם. ואתם יודעים ש... הגמרא אומרת שאדם לא עומד על דעת רבו עד אחרי 40 שנה. ככה הגמרא אומרת. מאיפה לומדים את זה? ממשה רבנו. כי משה רבנו אומר, ויהי ב-40 שנה, ב-12 חודש, דיבר משה את כל אשר. נכון? וגם אומר השפת אמת, אחרי הכותו את סיחון מלך האמורי יושב בחשבון, השפת אמת אומר דבר נפלא. לא הבאתי אותו כאן, השפת אמת אומר שמשה רבנו חיכה 40 שנה, 40 שנה הוא חיכה. תודה רבה. ברוך תהיה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכונן לו. משה רבנו חיכה 40 שנה, עד שבני ישראל היו בטוחים שהוא אוהב אותם, כי הוא הלך אחריהם 38 שנים באש ובמים, ללא נבואה, ללא כלום, ואחרי שהוא היכה לפניהם את סיחון ואת אוג, ורק אחרי שהוא עשה להם את כל הטובות וכל הישועות הללו, רק אז הוא, מה שנקרא, אמר להם גם דברי תוכחה קצת, או דברי זה, אבל קודם כל, היכולת להתאפק 40 שניות, לא 40 שנה, אנחנו לא יכולים. אשר רבנו חיכה 40 שנה עד שהוא אמר להם את ה... ומזה לומדים שאין אדם עומד על דעת רבו, כאן יש דפים, אין אדם עומד על דעת רבו עד 40 שנה. אז זה אומר שצריך ללמוד את הפסוקים בתחילת הפרשה בעיקר, בדקדוק רב, כי יש שם המון המון יסודות של משה רבנו, או אם אני טיפה מרחיב את זה, יסודות בין רב לתלמיד. בסדר? בין... מה הרב רוצה מהתלמיד? איך תלמיד יהיה תלמיד נאמן וטוב לרבו? כי משה רבנו הוא הרב של כולנו, והוא נותן לנו כאן את היסודות. אנחנו נדבר היום על, על יסוד אחד מאוד משמעותי אצל, במערכות היחסים בין משה לבין עם ישראל. בתחילת הפרשה, משה רבנו מתאר, בעניין שהוא בוחר לפתוח בזה את התיאור, את התיאור, כל מה שהוא עשה, הוא הרי מסכם פה 40 שנה, הוא מתחיל, בוחר לפתוח בסיטואציה שהייתה בשנה השנייה, איכה אשא לבדי תוככם ומעשיכם וריבכם, הבו לכם אנשים חכמים ונבונים וידועים לשבטיכם ואשימם בראשיכם. ואז, בתענו אותי ותאמרו, טוב הדבר אשר דיברת לעשות, ואקח את ראשי שבטיכם, אנשים חכמים וידועים, ואתן אותם ראשים עליכם, שרי אלפים ושרי מאות, ושרי חמישים ושרי עשרות, ושוטרים לשבטיכם. יש לי מים, תודה רבי שלום, יש כאן דפים. הפסוקים תמימים למראה, הפסוקים הללו, תמימים למראה, כאילו, משה רבנו אומר, קשה לי, איכה אשא לבדי, אני, בואו נתן לכם, תיתנו לי קצת שופטים וזה, ואומרים, תודה, משה, טוב הדבר שדיברת לעשות, ו... טוב, אז אנחנו בהמשך לדבר על הדו-שיח הזה, והאם באמת זה היה הדו-שיח, אבל כבר בולט מאוד שמשה רבנו אמר, תנו לי אנשים חכמים ונבונים, וידועים לשבטיכם, צריך להבין מה זה גם כל דבר, אבל הוא מצא רק אנשים חכמים וידועים, אבל נבונים הוא לא מצא. נבונים הוא לא מצא, נכון? אז מאוד מאוד מעניין, אז מה זה נבון? למה כל כך קשה למצוא נבון? מה הסיבה? פה התחנת רכבת נמצאת לידינו, תחנת יצחק נבון קוראים לה. אז זה קשה למצוא, להיות נבון. מה כזה מסובך בלהיות נבון? במיוחד שנראה בהמשך ששואלים, הרי כבר היה להם נבונים. מה זה נבון? נגיד, אחי, איזה ספירה זה? בספירות. חוכמה? לא, גבורה, תפארת, איפה זה? בבינה. יפה. אז בינה, בינת הלב, נכון? בינת הלב. כשבנו את המשכן, אז הוא בלב, כל חכם לב, נתתי חוכמה, להורות נתן בליבם, נכון? נכון? אז היו כבר נבונים בעשיית המשכן. פה אין נבונים. אנחנו ננסה להבין מה זה הנבונים האלו, ולמה משה רבנו לא מצא אותם, ואיך אנחנו יכולים לתקן את זה אולי. רש"י אומר, מה זה נבונים? ננסה רגע להבין את התארים. חכמים, חכמים. אדם חכם, אריסטו הגדיר את החכם. איזה הוא חכם היודע דבר בסיבותיו. כל דבר הוא מסתכל, מתבונן, מבין מה תפקידו, בסדר גמור, זה חכם. מה זה נבון? רש"י אומר, מבינים דבר מתוך דבר. זהו ששאל אריוס, אריוס זה חכם יווני, מה שמביא אותו כאן, כלומר מהמדרש, את רבי יוסי, מה בין חכמים לנבונים? חכם דומה לשולחני עשיר, שכשמביאים לו דינרים לראות, רואה,
וכשאין מביאים לו יושב ותוהה, הוא מחכה שתגיע הפרנסה. נבון דומה לשולחני תגר, סוחר, שמביאים לו מעות לראות, רואה, תודה. וכשאין מביאים לו, הוא מחזר, הוא מביא מי שלא. כלומר, מה? תגידו לי זה במילים שלנו, מה זה נבון? לפי רשי? לא, רשי לא אומר את זה. מה? הוא אומר את זה, מה? הוא מפרש מה זה? בדוגמה שהוא נותן, יזם, פעיל, אקטיבי. אקטיבי ופסיבי, דינמי, פרו-אקטיבי או פסיבי, כן? להבין דבר מתוך דבר זה עוד עניין, אבל רשי נותן כאן דוגמה, דוגמה, ולכאורה אנחנו נראה בהמשך, זה לא אותו דבר. יש להבין דבר מתוך דבר, שזה עניין אחד, ויש להיות אקטיבי זה דבר שני. משה רבנו לא מצא, לא את זה ולא את זה. מעניין למה? מעניין. בואו רק ננסה להבין מה זה ידועים לשבטיכם, זה גם דבר חשוב. אם כבר הגענו וקראנו את הפסוק. רשי אומר, ידועים לשבטיכם שהם ניכרים לכם, שאם בא לפניי מעוטף בתליתו, איני יודע מי הוא, מאיזה שבט הוא. ואם הגונו, אבל אתם מכירים בו, שאתם גידלתם אותו, ולכך נאמר, וידועים לשבטיכם, כן? ורשי אומר, סוגר את הפינה, אנשים חכמים וידועים, אבל נבונים לא מצאתי. זו אחת משבע עמידות. יפה. אז בואו רק לסגור את מה זה ידועים לשבטיכם, זה גם כן אינדיקציה מאוד חשובה. ידועים לשבטיכם זה, יש איזה, גם היום, יש באנגלית אומרים reputation, זה מין שם שהולך לפני האדם. כאילו, אתה מגיע לשכונה, זורק שם, הוא, כן, זה משפחה טובה. מה, בדקת משפחה טובה, עשית להם תחקיר, אתה יודע, משפחה טובה, נו, אני אומרים לך. זה נקרא ידועים לשבטיכם, יש איזה דינמיקה כזאת חברתית שבה, זה מין קסם כזה, טוב שם משם אין טוב, אדם יש לו שם טוב, משפחה יש לה שם טוב, הדבר הזה הולך, הדבר הזה רץ, רץ לפניהם. אז זה נקרא ידועים לשבטיכם, כלומר, משה רבנו בעצמו אומר, אני לא יכול לדעת. אני לא יכול לדעת, יש לו הרבה פעמים איזו ציפייה ממי שנמצא בראש מערכת שהוא ידע הכל. והוא לא, ראש מערכת לא יכול לדעת הכל, איך הוא ידע? אז צריכים, יש דברים שצומחים מלמטה. אתה לא יכול לדעת, נכון, בודקים שידוך. הציעו לך איזה מישהו, בודקים שידוך. אז חלק מהשידוך, לפעמים בודקים על משפחה, איך תדע, איך תדע? שואלים בקהילה, מה אתה אומר? משפחה טובה, משפחה טובה, ברוך השם. אז זה נקרא ידועים לשבטיכם, גם העמק דבר אומר, ידועים לשבטיכם הם היראי השם, אשר באמת אין לאדם ידיעה ברורה מה בלב חברו. רק ממה שרואה, שרוח הבריות נוחה ממנו, נסתמה גם רוח המקום נוחה ממנו, זה ממש אינדיקציה, כל שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. כן, כל שרוח הבריות נוחה ממנו, אז רוח המקום נוחה ממנו. ומי שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים לבריות, וכל זה נכלל בידועים לשבטיכם, שראויים הם על כך, גם הרשע רירש, רק אני סוגר את הפינה של ידועים לשבטיכם, מי שאופיו ידוע לכם. הייתי יכול לבחון אותם בעצמי, כדי לעמוד על חוכמתם ובינתם, אולם אופיו המוסרי נודע רק מתוך חייהם, והוא ידוע רק ללב באים איתם במגע. משה רבנו היה יכול לקרוא לכל אחד לזימון לרעיון, אבל כל אחד לפני הזימון למשה רבנו היה מתלבש חגיגי ויפה ומכין דברי תורה ואומר לו פלפולים. אז משה רבנו לא יודע מי הוא הבן אדם באמת. ידועים לשבטיכם, אתה מכיר אותו, איך הוא במקולת, איך הוא בכביש, איך הוא במעלית, איך הוא שכן. מכיר את הדבר הזה. אז זה, משה רבנו אומר, אני צריך שתעזרו לי, אני לא יכול להכיר מעצמי, כי לידי אנשים מתנהגים יפה. כן, אתם מכירים את זה ש... כן. אנשים נוסעים לחו"ל. כן, כן. אנשים עכשיו, זה העונה, טסים לחו"ל, כן, לטיולים. אני כרגע לא נכנס לסוגיה, ההיתר או האיסור, זה עובדה, נוסעים. אז לפעמים אני רואה, אנשים לא היו הרבה זמן, שלום, שלומכם, איפה הייתם? טיילתם? אז כן, טיילנו, אבל עוברים לדבר איתי, הרב, היה לנו אוכל כשר, כל הטיול, ומניינים, לא פסדנו. אמרתי לו, אני מניח שלא נסעת לחול כדי להתפעל במניין ולאכול אוכל כשר. נסעת לשוק את זה, אז תספר מה היה, מה היה הטיול. אז משה רבנו אומר, אני לא אוכל לבדוק אותם, צריך איזו בדיקה חברתית. כך אומר הרשע הרירש, אופיים המוסרי נודע רק מתוך חייהם, והוא ידוע רק לאלה הבאים איתם במגע, משום כך אוכל למנות אותם רק על פי הצעתכם, ידועים לשבטיכם. כולל את כל תכונות האופי המוסריות שאיתו פירט אותם, יראה אלוקים, אנשי אמת וכו'. ואילו החומה והבינה הם כישרון של אנשי החיל הנזכרים. טוב, אז רק סגרנו את הפינה של ידועים לשבטיכם, אבל אנחנו עדיין לא מבינים למה הוא לא מצא נבונים. טוב, אז הרבנו הנציב העמק דבר אומר דבר אחד, וממנו אפשר להתחיל להתקדם. נבונים הם המחדשים בהלכה מדעת עצמם.
טוב, עכשיו זה קצת מובן למה משה רבנו לא מצא. בסדר? אתם יודעים, היה הרב ליכטנשטיין, זכר צדיק לברכה, ראש שיבת הר עציון, שהיה תמיד חכם עצום, ובשיעור שלו בגמרא היה סדר כזה, שהוא היה, אני בחיים לא השתתפתי, רק שמעתי אנשים שהשתתפו, שהוא היה קורא לתלמיד ואומר לו, תקרא. כאילו תקרא את הגמרא, את ה... היה לזה גם איזה מילה, תכף אני אזכר, הוא היה כאילו קורא להם באיזה כינוי, כאילו היה. וזה היה פחד לקרוא, כי אתה, זאת אומרת, אם קראת לא נכון את הראשון ולא הסברת כמו שצריך, אז זה לחדש הלכה ליד משה רבנו. מישהו מסוגל? כן, הוא אומר, מחדשים בהלכה מדעת עצמה, אבל משה כאן. משה רבנו נמצא, הוא נוכח. אז איך אני אחדש ליד משה? אז הם משתתקים. אז דבר מאוד מעניין. מה משה רוצה? שתחדשו. כלומר, מה הרב רוצה? הרב, השאיפה של הרב, הרב האמיתי, השאיפה של הרב האמיתי זה שהתלמיד יחדש בעצמו. אבל התלמיד משתתק. אז משה רבנו אומר בצער, לא מצאתי נבונים. לא מצאתי. הייתי רוצה. אמרנו פעם, למה גדולי ישראל נקראים גדולי ישראל? כי לידם אתה, הם מגדילים אותך. אתה בא לידם קטן, אתה מסוגל, אתה גדול, איך תעשה? אז משה רבנו אומר, הייתי רוצה שתחדשו הלכה מדעת עצמכם. זה ישמח אותי הכי בעולם. זה מזכיר לי את הסיפור על רבן יוחנן, פרקי דרבי אליעזר פרק א', רבן יוחנן בן זכאי ורבן אליעזר בן הורקנוס. אתם מכירים את ההתחלה, רבן אליעזר בן הורקנוס, לא ידע לקרוא, היה בן 28, הגיע לבית המדרש של רבן יוחנן בן זכאי, למד. ובשלב מסוים יום אחד אמר לו רבן יוחנן בן זכאי, היום אתה דורש. אז הוא אמר לו, רבי, אני לא יכול לדרוש. אני, כל מה שלמדתי זה הכל ממך, אני יכול לצטט, אני לא יכול לדרוש. אני יכול להגיד מה אתה אמרת. כי אני בסך הכל בור. אומר לו רבן יוחנן, מה פתאום אתה לא בור, אתה מעיין, אתה יכול לחדש. אומר לו, רבי, אני לא יכול, אתה לא... מתפקחים ביניהם. ואז רבן יוחנן בן זכאי, הרב הגדול, עכשיו אנחנו בחורבן, רבן יוחנן בן זכאי, האדם הגדול בענקים הזה. אולי תכף נגיד משהו על רבן יוחנן בן זכאי, תזכירו לי, בסדר? לא קשור לשיעור, אבל כדאי להגיד אותו. רבן יוחנן בן זכאי אומר לזה, אני יודע מה הבעיה. ממני אתה מתבייש. אתה לא מסוגל לחדש כי אני נמצא בחדר. אני יוצא, יצא מהחדר. ואז הגמרא אומרת, ועמד רב לזר ודרש דברים שלא שמעתן אוזן מעולם. אז אני אומר, היה כמו החדר הזה, רבן יוחנן בן זכאי יצא מפה, אבל נכנס משם, מהדלת ההיא. והוא בא לרבן רבי אליעזר מאחוריו, בלי שהוא יראה אותו, כדי להקשיב. הוא לא יכול היה לעמוד בזה, רבי אליעזר מדבר כאלה חידושים, אז הוא... ובסוף הוא נתן לו נשיקה מאחורה. אבל תראו את הרב הגדול, הרב הגדול אומר, כדי להצליח, כדי שהתלמיד יצליח לחדש מעצמו, ולא רק לצטט אותי, אני צריך מה? לפנות מקום, נכון? יש מורה ממלא מקום, אבל המורה צריך להיות מורה מפנה מקום. תת מקום לתלמיד, תת לו... ואם הנוכחות שלך מפריעה לו, אז תלך. אז האמת שזה ככה. לפני שבוע רחבתי עם חבר, אז הגענו לאיזה מקום שככה, זה מין ירידה כזאת מאתגרת, שהוא עשה אותה כבר, ברכיבה קודמת, ואמר לי פה, הנה, תסביר לי איך יורדים. אז ככה התחלתי, וזה קצת הפחיד אותי. ואז אמרתי, תשמע, אני צריך לבוא למקום הזה לבד, אני אומר לי, אתה צודק, אני הולך, כאילו, לקחת אופניים רחב וזה כמה, ואז הייתי כאילו לבד, הסתכלתי, עשיתי את זה. כשאתה כאילו לבד, אז כשאתה, יש לך איזה מישהו שהוא יותר ממך באיזה משהו, אז אתה אומר, רגע, אני עושה טוב. אז רגע, תפנה רגע מקום, ואז מצליחים. אז נכון באופניים, זה נכון גם בתורה, קודם כל בתורה. משה רבנו, זה הגדולה. תכלית הענווה של משה רבנו, וכל אחד מאיתנו ילמד את הדבר הזה. אתה רוצה לגדל את האנשים מתחתיך? תפנה מקום. תן להם את המרחב. תיעלם מדי פעם. תן להם להוביל. זה מה שאומר הנציב, וזה גם מסביר למה משה רבנו לא מצא, עם קצת פחד. טוב. עכשיו, יש כאן איזו שיחה קצרה של הרבי, רק נראה אותה בקצרה, ואז בעקבות השיחה הזאת נראה עוד שני פירושים נפלאים בעיניי למה הייתה הציפייה של משה רבנו ולמה היא לא קרתה. מה? נכון, סליחה, אתה צודק, סגי, שבת אחים גם יחד, מה הייתי עושה בלעדיך? החידוש הוא כזה. הגמרא אומרת,
רבי יהודה היה מתפאר שהוא זכה לראות את רבי מאיר מאחוריו. כלומר, כנראה רבי יהודה ילד קטן מאוד שרבי מאיר היה כבר זקן, ופעם אחת הוא עבר וראה את רבי מאיר. טוב, מה יש פה להתפאר? לא למדת ממנו תורה, לא שמעת שיעור שלו. הייתי בעולם כשהיה רבי מאיר. העולם עם רבי מאיר, המציאות עם רבי מאיר, זה לא אותה מציאות בלי רבי מאיר, זה דורות אחרים. זה כמו בדורות שלנו, העולם עם הרב אליושי והעולם בלי הרב אליושי, העולם עם הרב קניאבסקי והעולם בלי הרב קניאבסקי. הרב חיים קניאבסקי יושב לומד, הכור הגרעיני עובד, הוא לא עכשיו מעביר, זה לא משנה. אתה רואה את רב חיים קניאבסקי, זכר צדיק לברכה, אתה רואה 96 שנים אחורה, כמה שהוא היה, ועוד אתה כאילו נוגע באיזה נצח. אז רבן חם בן זכאי, כשהוא יוצא מוברח לדבר עם אספסיאנוס, שהיה שר הצבא, אז הוא מבקש ממנו שלושה דברים, נכון? יבנה וחכמיה, שושלת רבן גמליאל, וגרוגרות לרבי צדוק, לרפא את רבי צדוק. אז שתי הבקשות הראשונות הן מובנות. יבנה וחכמיה זה המשך התורה. רבן גמליאל זה המשך הנשיאות בעם ישראל. אבל רפואה לרבי צדוק, זה הבקשה השלישית. אז יש כאלה אומרים, כן, רבן יוחנן בן זכאי רצה להראות במיוחד לקנאים, שכל נפש היא משמעותית. כן, אפילו אחד. אבל יש כאלה אומרים שמשהו, שזה גם הייתה בקשה כללית. אומר רבן יוחנן בן זכאי, אני רוצה שיראו איך היה נראה יהודי מפעם. שיראו, שלא יחשבו שיהיה על מי להסתכל. שיראו את רמת הצדקות והתפילה לדור הצעיר, יהיה להם למי להסתכל, שיהיה להם... שלא תחשוב שהעולם התחיל פה. שהעולם הזה, שיהיה לך איזה, תארו לצלכם מה קורה, אני נכנס פה לחדר הרמב״ם. מה היה קורה אם היה נכנס הרמב״ם פה לחדר, מה היינו זה? מספרים שפעם רבזו שם מהניפולי, ביקש שיתנו לו את העירת שמיים של הרמב״ם. הוא חשב, הרמב״ם ככה, כתב פסיכולוגיה ופילוסופיה, אז נתנו לו, והוא לא הצליח לקום מהמיטה מרוב שהוא רעד. מרוב פחד, מרוב... זה אנשים, נכון, סדרי גודל אחרים. אז אנחנו גם בדור שלנו, אתה רואה איזה אדם, תמיד חכם זקן, דרכו אתה מתחבר לדורות הקודמים. סגור סוגריים. כל פנים, אני חוזר כאן לרבי. אומר רבי ככה, ברשי, נבונים מבינים דבר מתוך דבר, זהו מביא כאן את רשי, שהיה על ארס את רבי יוסי, מה בין חכמים לנבונים? חכם דומה לשולחני עשיר, שכשמביאים לו דינר לראות רואה, וכשמביאים לו יושב וטועה. נבון דומה לשולחני תגר, שכשמביאים לו מעות לראות רואה, ואין מביאים לו מחזר ומביא בשלו. צריך להבין, הרי לאל כתוב בצלאל בן אורי בחור, ואמלא אותו בחוכמה ובתבונה! כתוב בתבונה! אז בצלאל הוא מבין דבר מתוך דבר, הוא נבון! איך אתה לא מוצא נבונים? פרש רשי בחוכמה, מה שאדם שומע מאחרים ולמד, בתבונה מבין דבר מליבו, מתוך דברים שלמד, מבין דבר מתוך דבר. אז יש לנו כאלה שמבינים דבר מתוך דבר. אתם יודעים מה זה להבין דבר מתוך דבר? מספרים שפעם באה אישה אחת על רב חיים מבריסק, שאלה אותו האם ניתן לצאת ידי חובת ארבע כוסות בחלב. אז הוא אמר לה לא. ואז הוא אמר לעוזר שלו, למשמש, רוץ ותקנה לאישה הזאת לכבוד החג, יין ועופות ובשר. אז אומר הרב, היא שאלה על יין, למה אתה אומר לי גם עופות? זאת אומרת, אם היא שותה חלב, זה אומר שגם אין לה בשר. מבין דבר מתוך דבר, נכון? זה אחד או... זה באמת כל... אני דווקא... יש לי... פחות מצליח בזה, להבין דבר מתוך דבר. לפעמים מישהו שואל אותך שאלה, ואתה עונה לו, כאילו, ואתה לא מבין שהשאלה... היה לי פעם איזה מין... מישהו שאל אותי בערב שבת, שאומרים שבת שלום. מאז יש לי... קיבלתי הנהגה כזאת שאני לא עונה לאנשים כששואלים אותי שאלות באמצע שבת שלום, בליל שבת. אני אומר לו, יש לך שאלה, תחכה שיגמרו כולם, אני אענה לך. למה? זה זמן לחוץ כזה, ואני לא מבין מה הוא אומר, והוא לא קולט. אז אתה רוצה, אחרי התפילה אני אשאל אותך כמה שאתה רוצה. פעם מי ששאלתי איזושהי שאלה, האם משהו כזה, שאלה בהלכה, עניתי לו כזה וזה, ואחרי זה יום אחרי זה גיליתי שאנשים כועסים עליי. כי השאלה לא הייתה הלכה, אלא הייתה הלכה למעשה. עכשיו, לי הוא לא אמר את הפרקטיקה. אם היה אומר את הפרקטיקה, אז בדי... כן, השאלה הייתה האם נכון, זה לא שאלה בדיוק בהלכה, האם נכון שיחליפו כל פעם עולה בקריאה בתורה? נכון, שבעה קוראים, הוא יקרא ראשון, שני, שלישי. אז מצד כבוד תורה זה לא מכובד שכל רגע, זה מי שעולה לקרוא, שיקרא, יכין שתיים, שלושה קטעים. אז אמרתי לו, ברר שהיה מדובר על איזה ילד שהכין קטע קטן והוא רוצה לעלות לקרוא אותו. הוא לא אמר לי שזה ילד, הוא לא אמר לי שזה... צריך להבין דבר מתוך דבר, אף אחד לא שואל שאלות בשביל ללמוד תורה לשמה. בזמן הזה של ליל שבת. אז טוב. כל פנים, היה בצלאל בן אורי, והיו איתו עוד עולייה בן הכי שמח, היו איתו עוד חברים כאלה שהיה להם את הבינה הזאת. אז איזה נבונים משה רבנו לא מוצא? אם כן קשה, מדוע צריך רש"י לפרש בעניין זה עוד פעם? ובתוספת משל, ובפרט שהמשל לא מדויק, שהרי הנמשל הוא מבין מתוך דבר.
מתוך דבר דייקה, ואילו בנמשל הוא מחזר ומביא משלו, גם המשל והנמשל הם לא אותו דבר. מביא דבר מתוך דבר, זה כמו שאמרתי לכם, ההוא עם החלב, כן? והמשל שרשי מביא, זה לא מבין דבר מתוך דבר, זה יוזם, זה אקטיבי, זה יצירתי, אז זה גם לא בדיוק מתאים. ומה נוגע, רבי יוסי אמר לעניין זה כתשובה לשאלת אריוס. אומר הרבי, והביאור בזה, כוונת רשי לתרץ שאלה פשוטה והוא, איך שייך שבנוגע לבניית המשכן, מצא משה אנשים נבונים, לא רק בצלל, אלא גם כל איש חכם לב, אשר נתן השם חוכמה ותבונה בליבו. ואילו בנוגע לדיינים, אומר משה, נבונים לא מצאתי. והתירוץ הוא שישנם שני סוגי נבונים. נבונים שרק מרחיבים את הדבר, אתה נותן להם משהו, הם יודעים להרחיב אותו, להבין דבר מתוך דבר, בסדר, יודעים להשלים את הסדרה החשבונית, בסדר? אם אני עכשיו אגיד, 2, 6, 18, מה הספרה הבאה? מה? לא, לא 10. איך? למה? הכפלתי ב-3. 2 כפול 6, 3, 6. 6 כפול 3, 18. 18 כפול 3, מה? 46, תודה. תודה מתי. חבר'ה, אם אתם... 54, סגיד, תודה. תסגרו אחרי זה על הפינות. העיקר העיקרון, העיקר הדרך, מתמטיקה, העיקר הדרך. אז זה נקרא להבין דבר מתוך דבר, גם זה אני רואה שאתם מתקשים. אבל בסדר. בסדר. אתם מכירים, יש 1, 2, 3, 5, 8, 13, זה סדרת פיבונאצ'י. כן, כל איבר שווה לסכום שני האיברים שקדמו לו. וכן על זה, אז זה להבין, להבין דבר מתוך דבר. אבל זה נבון אחד, וזה היה צריך אותם בבניית המשכן. אך עבור הדיינים צריך סוג אחר בנבונים, שלא רק מרחיבים את הדבר שקיבלו, אלא מוסיפים עליו, יוזמים, יצירתיים, מחדשים, כשולחנית אגר מחזר מביא משלו, כדי לדון בכל העניינים שלא נתפרשו בתורה. ובטענות הבעלי הדינים שהיו ישראל תרחנים. כלומר, משה רבנו חיפש, וזה דבר נפלא בעיניי, שהרב מחפש תלמידים יצירתיים, תלמידים שמחדשים, והוא שמח בזה. התלמידים מפחדים מהרב, אז הם... אגב, באמת, זה באמת כתוב. מתי הייתה הפעם הראשונה שנלמדו הלכות בכוח פלפול? פלפול מקבל חידוש מלמטה. מתי? כשמשה מת. הגמרא אומרת שכשמשה מת, מרוב הצער, נשתקחו 3,000 הלכות, והחזירן עתניאל בן קנז בפלפולו. כוח הלימוד הוא החזיר את זה, אבל בשביל זה צריך שמשה ימות. כלומר, שהרב יזוז רגע, ולא יהיה, ואז התלמידים יכולים לבוא לידי ביטוי. אז אם כך, מה שמתברר, רבותיי, זה שנבון, קודם כל זו מילה מאוד מיוחדת, כי המילה הזאת היא כמעט אותו דבר מהתחלה, סוף מסוף להתחלה, נבון, נבון. ודבר שני מתברר, זו תכונה מאוד מאוד מיוחדת ומשיחית, להיות נבון. כלומר, אם משה רבנו לא מצא, זה אומר שהתכונה הזאת מחכה שאנשים יממשו אותה, בזמן הגאולה. ומימוש התכונה הזאת זה התחדשות ויצירתיות, בתוך הקודש, בתוך הקודש. כשאנחנו נפגוש אנשים שהם מחדשים והם יצירתיים והם לא משותקים כתוצאה מדברים שקדמו, נדע שהגיע זמן מאוד מאוד מיוחד. אה? איך? יש הרבה דוגמאות. תגיד לי מה התכוונת? כן, חדשי, חוקר, והרב שטיינזלץ, והרב זה, והרב הרצור, והתחלת, אנשים יחדשים, יצירתיות יש. זה אומר שחזרה הנבונות, או שהיא באה לידי ביטוי. נבון זה גם... זה גם, אנחנו גם נראה בהמשך יש שבט מיוחד, אולי נגיד את זה כבר עכשיו, ואז ניכנס פה לפירושים. יש שבט מאוד מאוד מיוחד, שנקרא יששכר, והוא עליו נאמר שהם נבונים. כתוב, ומבני יששכר יודעי בינה לעתים. יודעי בינה לעתים, זה, הייתי אומר, זה ההגדרה הכי קרובה היום ליועץ. יועץ נפש. משיח נקרא יועץ. כתוב, פלא יועץ, זה השם שלו. משיח יודע לתת עצות טובות. עצות טובות. עכשיו, איך נותנים עצה טובה? איך נוצרת עצה טובה? עצה טובה שווה המון. שווה לפעמים המון כסף, לפעמים שווה המון
רוגע נפשי, שווה הרבה מאוד דברים. איך נותנים עצה טובה? עצה טובה מורכבת מהאדם שלפניך, מהחוכמה שיש ליועץ, ומהחיבור ברגע הנתון. כלומר, יכול מאוד להיות שעצה טובה שניתנה בזמן לא טוב, היא תביא כללה, היא לא תביא ברכה. וזה היכולת להיות נבון. יכולת להיות נבון, מבני שכר יודעי בינה לעתים, אנחנו עושים פה הגדרות לנבון. אמרנו, הגדרה אחת להיות נבון זה להיות יזם, יצירתי, חדשן, לא להסתפק בזה. ואז אמרת, יפה מתניה, בדור שלנו יש המון המון יזמות בקודש, זה מקסים. חדשנות, זה יזמות, זה ספרים כאלה, וצורות כאלה, ונלמד ככה, ונלמד אחרת, ונעשה כל מיני דברים ש... אפילו את הדף גמרא המסורתי, פרקו, הרב שטיינזלץ, והרכיב דף אחר, שהוא יותר ברור, יותר זה, עם ביאורים. מצוין, מצוין, שזה כמובן גם התנגדויות, אבל בגדול זה בעצם מה שמשה רבנו רצה, שנהיה נבונים. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה לנבונות זה להיות יועץ טוב. לתת עצות טובות לזולת, וזה המלאכה של בני שכר, והעצה הטובה היא קשורה למבני שכר יודעי בינה לעתים. בינה, שוב פעם, זה התבוננות, זה אובנת הדליבה, זה הבנת הלב, היכולת ככה לגעת בלב של הזולת, אבל... יודעי בינה לעתים. לעתים זה לדעת את העת הנכונה. זה לא יכול לבוא ביחד? מה? זה לא יכול לבוא ביחד? מה? שתי המסלולים האלה של הנבונות? כן, יכול, למה לא? אני רק אוסף את ה... כן, יכול מאוד להיות שדברים שאמרת למישהו, ביום הראשון נגיד שהוא יושב שבעה, ולא התקבלו על ליבו, הם דברים שתגיד אותם ביום השביעי, והם כן התקבלו על ליבו. כי כל דבר, לכל זמן ועת לכל חפת. אז בבני שכר, אם היה להם את האומנות הזאת, מה להגיד למי ומתי? היום היו קוראים לזה אולי טקט, טקט או טיימינג, זה אומר כאן, תראו ממש בסוף התפארת שלמה, הוא שהכתוב משבח מבני שכר, יודעי בינה לעתים לדעת מה יעשה ישראל. היינו, שהם המבינים בדעתם במקום הראוי והעת הראוי, לעשות או לא לעשות, ולכוון ההלכה הכל במקומה. יש להם את המיומנות הזאת. ואני רוצה להגיד לכם, הרבי ביקש, הרבי אמר, שאתם יודעים, יש רבי, רבי ראשי תיבות ראש בני ישראל, צדיק, אדם שבאמת איש מעלה, שיש לו סייעתא דשמיא, בסדר. מה הבעיה ברבאים? שקשה להגיע אליהם, נכון? הם עמוסים, הם דפוסים, וטטטטט. אז צריך להתאמץ, אבל קשה. יש חסידים. הרבי דרש שיהיה גם מדרגה שלישית שנקראת משפיע. משפיע, שמעתם על משפיע? והוא אומר שכל אחד צריך שיהיה לו משפיע. עכשיו, משפיע, זה יכול להיות חבר שלי. לא צריך ללכת לאיזה חבר. אני אומר, תשמע, לגבי העניינים האלו והאלו, אתה המשפיע שלי. ממך אני רוצה לקבל עצות בדברים האלה. יש נגיד אחד, תשמע, אני רואה חבר שלי שהוא נגיד, גדול ממני בחמש שנים. אני רואה שיש ברוך השם, יש להם ילדים טובים, והם חיתנו אותם. אז אני אומר, אז כנראה הם זה. אז אני אומר, תשמע, אתה תהיה המשפיע שלי לגבי חינוך ילדים. יש לי כל מיני, מה אתה אומר? משפיע זה בעצם יועץ. יועץ טוב, וכל אחד מאיתנו יכול וצריך אולי להיות יועץ טוב, ומי שיש לו את המידה הזאת של הנבונות הלב, וזה קשור להרגיש את הלב של הזולת, ולדעת מה להגיד ומתי להגיד, ולפעמים לא להגיד, ולפעמים משתוק, ולפעמים רק להקשיב. רק להקשיב. סיפר לי איזה חבר שכשהוא נותן עצה טובה למישהו, אז הוא מרגיש גירות בגב. כאילו כזה מין, כאילו, הוא מרגיש, לפעמים אתה, מישהו מדבר איתך, ואתה, פתאום יש לך איזה עצה, ואתה מרגיש... כאילו, פיזית, אתה ממש מרגיש פיזית שזה, זה העצה. כאילו, הקדוש ברוך הוא נותן לך איזה תובנה כזאת. אז, וזה פירוש הפסוק, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות. היינו, משה רבנו, עליו השלום, לימד דעת את ישראל, איזה דבר לעשות או לא לעשות, גם במעשה הטוב. בסדר. טוב, אז זה, עכשיו תראו, שתי נפקמינות מאוד גדולות בדבר הזה. למה הם לא היו שם הנבונים? עם ישראל. היה חסר להם את להבין דבר מתוך דבר. היה חסר להם את בינת הלב. תראו, הוא אומר את זה מהשילוח והתפארת שלמה. שתי נקודות שונות. אומר מהשילוח, אומר עליכם בעת ההיא לא אוכל לבדיס את אתכם. הבו לכם אנשים חכמים ונבונים וידועים. כאשר היו קרובים לקנוס לארץ ישראל, הרגיש משה רבנו עליו השלום, כי רצון השם יתברכו, שעל ידי יהושע ייכנסו לארץ. והוא היה רוצה שיתפללו ישראל להשם שאינם רוצים במנהיג אחר. עכשיו, זה מדרש מפורש. אני צריך למצוא את המדרש הזה, חיפשתי אותו ולא מצאתי. חיפשתי אותו בדברים, הוא כנראה נמצא בכתיסה. זה מדרש מפורש שמשה רבנו אומר לעם ישראל, תראו, הקדוש ברוך הוא כעס עליכם מלא פעמים, ורצה להרוג אתכם ולהשמיד אתכם, ואני התפללתי והצלחתי להציל אתכם.
אז הוא אומר משה רבנו, יחיד הצליח להציל את הרבים. הרבים לא יצילו את היחיד? בטח שהייתם מצילים אותי. הייתם צריכים להתפלל. שמעתם שהקדוש ברוך הוא אומר לי לא להיכנס. תתחילו להתפלל, מה אתם בזה? כן? הוא רצה שיתפללו. טוב, הם לא זזים. אז הוא אומר, טוב, אני אגיד להם, אני ארמוז להם. תן להם איזה רמז. וזה שרמז להם במאמרו, לא אוכל לבדי שאת אתכם. הבו לכם אנשים חכמים ונבונים. מה הייתה הציפייה של משה רבנו? שמה הם יגידו לו? אה? לא, מה פתאום? בטח שאתה יכול. לא, מה? אנחנו נתפלל. אבל הם אמרו, טוב. ואיתם הדבר בעיניכם. אז הוא אומר, מה? אף שמצינו שאחר כך ביקש מהשם שהוא יכניסם, ואומר להם, כדי שיבינו שהוא צריך לתפילתם כעת, אומר, אם הייתם מתפללים עליהם, באמת, זה דבר, אני זוכר, זה, אני אומר לכם, זה מדרש מפורש, אני עוד אמצא אותו, אבל זה גם היגיון, זה גם פשט. אמר לי את זה פעם, איזה אדם שהיה באיזשהו תפקיד, כלשהו, והוא הודיע שהוא עוזב. הוא הודיע שהוא עוזב. לא, אז אמרו לו, בסדר. אז איחלתי לחייל בהצלחה. אז אחרי שנה, הם פתאום נזכרו, אמרו לו, תשמע, אולי תחזור, אולי זה, אנחנו בלי. אז הוא אומר לי, תשמע, השוטים שבעולם. הם אומרים, אם הם מבקשים ממני אז שהודעתי, אז הייתי נשאר. עכשיו, אני כבר אחרי שנה, אני כבר יצאתי מחוץ ללופ. בסדר, כאילו, אני אמרתי להם שאני, כאילו, זה לא כאילו זה, אבל רציתי לבדוק עד כמה באמת הם רוצים, אז אמרו לי, טוב, אז הבנתי שבאמת, אז זה מה שהוא אומר כאן. כן. אומר להם כדי שיבינו שהוא צריך לתפילתם כעת, וזה הפסוק, הוא פסוק תשיעי מתחילת הפרשה, ובכל מקום בפסוק התשיעי נמצא עומק שלא כפשוטו. כלומר, זה ממש כלל, אפשר לבדוק את הכלל הזה, כל פעם בפסוק התשיעי, יש שם איזה משהו שהוא לא כמו ה... שהוא לא כמו הפשט. סתם, עכשיו עולה לי, הפסוק התשיעי בפרשת וישלח, כי במקלי עברתי את הירדן ואתה הייתי לשתי מחנות. הפשט מה זה? שזה מצוקה. תראה, הקדוש ברוך הוא אמרתי עם הכלי ועכשיו, שתי מחלות, הולך סב להרוג את זה ואת זה. לא, אבל בעומק, יעקב מודה, יפה נתנאל. במקלי עברתי את הירדן ועכשיו בלי עין הרע בן פורת יוסף, יש לי מחנה לחלק אותו לשתיים. אז העומק, סתם, פתאום זה פסוק תשיעי שעבר לי בראש. אבל כל פסוק הזה, אז גם כאן, גם בפרשת בלק, והם לא הבינו, והם אמרו, טוב הדבר, שהכוח, צודק, נחליף אותך. ואמר אחר כך, ויקח מאיתכם אנשים חכמים וידועים, אמרו חז"ל, מה שלא הוזכר נבונים, כי נבונים לא מצא. וזה שאמר נבונים לא מצאתי רומז, כי לא מצא מי שיבין כוונתו. כי באם הבנתם את כוונתי והתפללתם, אולי הייתם מועילים בתפילתכם. אז זה ממש, נבונים לא מצאתי הכוונה, צריכים להבין דבר מתוך דבר. אז זה המחיר, אני רק אומר, זה המחיר, כשהתלמיד משותק מעט רבו. אז גם כשהרב רומז לו, הוא לא מצליח לעשות את ה... זה פירוש אחד. פירוש קרוב, דומה, מביא כאן התפארת שלמה על התורה. הפעם זה על האנשים הללו, החכמים. ויקח מכם ראשי שבטיכם אנשים חכמים וידועים, ויתן אותם ראשים על שבטיכם. פירש רש"י, אנשים חכמים וידועים. אבל נבונים לא מצאתי. וזו אחת משבע עמידות שאמר יתרו למשה ולא מצא. ויש להעיר ולשום לב, מהו שבע חמידה הזאת של נבונים שביקש משה רבנו עליו השלום ולא מצא? הלא בחינת נבון, הוא שמבין דבר מתוך דבר. וכי זה קשה למצוא בדור המדבר, שהיה דור דעה ולומדים מפי משה רבנו כל התורה כולה בעל פה? מה מסובך, כן, השאלה ששאלנו. אך הנה אמנם זהו הדרך העולה להשם במידת אוהביו הצדיקים העובדים לפניו, לנסותם בכל עת ולבחון את טוב לבבם, כמו שכתוב, השם צדיק יבחן. הקדוש ברוך הוא כל הזמן בוחן את הצדיקים, כל הזמן, מבחן מתמיד. אף פעם הוא לא מניח להם, כל הזמן הוא בודק אותם, כי הצדיק הוא הלך על מסלול לסיירת, אז הוא כל הזמן צריך לעבור, אמרו לי שבימם, אין גיל פרישה. מה יש? בוחן כושר. עברת את הבוחן, אתה יכול להמשיך, גם אם אתה בן 80, תמשיך, הכל בסדר. יש גיל. בסוף יש איזשהו... בסוף כן יש איזשהו גיל, אבל כאילו בגדול, אם אתה, זה הסטנדרט, אם אתה עובר את הסטנדרט, קדימה תמשיך. אז הצדיק, הוא, יש לו כמובן בוחן כושר, נכון? השם צדיק יבחן. והבחינה והניסיון הוא לפעמים, על ידי שמעלה אותם ומנסעם למעלה ראש, במדרגות העליונות בעבודתם להשם גבוה מעל גבוה,
ואף על פי כן הם ישמרו את חוקם בשפל ערכם ובענוות רוחם. רבותיי, אחד המבחנים הכי הכי גדולים לאדם זה כשאדם עולה לגדולה. ואז מתחילים לדבר עליו, ולכתוב עליו, דברים כאילו זה, ולספר עליו, וכל מיני כאלה. והוא מתחיל גם להאמין למה שכותבים עליו. מתחיל כבר לקרוא ולהגיד, אה כן, באמת, זה אני, באמת, לא מספיק כתבו תארים, פעם באה אני ארים את החבר'ה, להוסיף שם תואר נוסף, שכחתם את הגאון. אדם עולה לגדולה, ואתם יודעים איך זה אדם עולה לגדולה, היום קוראים לזה... בקיצור, זה ניסיון של גאווה חלילה. והקדוש ברוך הוא מנסה את הצדיקים, שלמרות שהם עולים לגדולה, הם יישארו פשוטים ומודים. ככה פעם אשתי אמרה לי, זו ברכה כזאת, שתמיד נשאר פשוטים ומודים. אני אז אומר, זה פום. אתה שולח מישהו לפום. פום זה פיקוד ומטה, פום זה פשוט ומודה. לא משנה מה, אתה תישאר פשוט ומודה. פשוט אומר תודה על כל דבר, פשוט. לא מתחיל זה, מזכירות, זה כל מיני כאלה. הרבי היה פותח את המכתבים בעצמו, לא נותן למזכירים לפתוח את המכתבים, היה אפשר לפגוש אותו, הרבה תור, אבל לא. פשוט, פשוט, פשוט. הרב אליהו זכר צדיק לברכה, אנחנו ראינו גדולי ישראל, אחי זה, הרב אליהו היה הלך ברחוב, היית חופש אותו ברחוב. נכון, לא היה, לא היית, נופק בדלת, הוא היה פותח את הדלת. לפעמים היה תור, לפעמים זה, אבל... טוב, אז זה הבחינה. בעיניהם, למרות, כן, הם ישמרו את חוקם בשפל ערכם בענוות רוחם, לא יתנסו ולא יגבעו, ואינם מחזיקים טובה לעצמם. ובעיניהם אינם נחשבים לכלום. וכמו שאמר דוד המלך עליו השלום, נתיתי ליבי לעשות חוקיך לעולם עקב. דוד המלך אומר, אני תמיד מרגיש כמו עקב. לעולם, לא משנה, כתר על הראש, מה שעושים לו, כלום. דוד המלך מרגיש עקב. אה? אחד הסיפורים שאני הכי אוהב על ענווה, הכי אוהב, זה... על רב שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק לברכה, שפעם הוא היה בחתונה, ובחתונה היה גם בן דוד שלו, שגם כן קראו לו שלמה זלמן אוירבך, אבל הוא לא היה הרב שלמה אוירבך, הוא היה רב שלמה זלמן אוירבך. ואז היה שבע ברכות, והכרוז אמר, כמובן שרב שלמה זלמן אוירבך, הוא לא ערך את החופה, אבל היה צריך לברך ברכה שביעית, אז הכרוז אמר, בברכה שלישית מכובד רב שלמה זלמן אוירבך. מי קופץ לחופה? הרב אוירבך הגדול. אז בעל השמחה אמר, כאילו, הוא רוצה לקבור את עצמו, אמר לו, הרב, אתה, לא, אתה ברכה שביעית. הוא אומר לו, לא, אתה קראת לי, למה? אני כאילו, לא, לא, זה הבן, הוא לא הבין מה הוא רוצה, והוא ברך ברכה שלישית. כלומר, לא עלה בכלל בדעתו שהוא צריך לקבל איזה ברכה, זה כאילו, זה, לא. אני זוכר שסיפרתי את זה לבת שלי, שהייתה קטנה, נעמה. ואז באותו שבוע הלכנו לחתונה, לחופה, של בן יוסף לבנת, השם יקום דמו, שהיה תלמיד שלנו בנצרים, אחרי זה הוא עבר ללון מורה והתקרב יותר לברסלב, והוא נהרג בכניסה לקבר יוסף. אומרים שהמילים האחרונות שהוא אמר זה יאללה סע, כאילו יאללה מהר, כאילו זה היה האופי שלו גם. אז היינו בחתונה שלו, מי שחיתן אותו זה היה אח, לא אח, בן, של רבי שלמה זלמן אוירבך שגר בתל אביב. הרב מלי מורדכי קוראים לו, אוירבך. אז הוא עשה את החופה. אז הייתי עם הבת שלי. והכרוז אמר בסידור, חופה וקידושין, מכובד, הרב הגאון, הרב אומרים שלמה, הרב מורדכי אוירבך. אז הבת שלי אומרת לי, אבא, הוא לא אוהב שאומרים לו את זה. זכה מהסיפור. אמרתי לה, זה לא הוא. טוב, אז הזכרנו גם את בניו. זה זכר צדיק לברכה. הכרת אותו, יוחאי? טוב, אז הקדוש ברוך הוא מנסה את הצדיקים. רצה לומר, אף על פי, דוד המלך אומר, אף על פי שנתיתי ליבי לעשות חוקיך ולקיים מצוותיך, דוד המלך, הלב שלו כבר זורם עם מצוות השם, אף על פי כן, לעולם עקב, לעולם אני בעיניי בבחינת עקב ושפל המדרגה. זהו. ואז הוא מספר פה סיפור מדהים. והנה בחינת הניסיון הזה של האופן הזה, מצינו בתורה ובמעלת הצדיקים בכל דבר דור, כמו שנודע מעשה מהבעל שם טוב זיה, שפעם אחת הפציר מאוד באחד מגדולי התלמידים, הוא הרב הקדוש רבי, הצדיק רבי מיכלי, רב מיכל מזלוטשו, זה, אשר בני העיר מאחת הערים החשובות הפצירו מאוד מהבעל שם טוב על ככה, לומר לו לקבל את הרבנות, ולא רצה בשום אופן. עד שכעס עליו הבעל שם טוב, ואמר לו, אם לא תשמע לדברי אלה, הנה תדע כי איבדת עולמך בזה ובבא. הבעל שם טוב כעס עליו. והשיב לו, אף אם יהיה נאבד חליל למשתי עולמים, מכל מקום לא אקבל שרת הרבנות עליה שלא נכון לי.
לא תפתה אותי. מספרים שפעם רבי נתן מברסלב קיבל הצעת רבנות. הוא בא לרבי נחמן ואמר לו, האם לקבל? אמר לו, ודאי, לקבל. אמר לו, לא, רבי, האם זה אמת לקבל? אמר לו, כן, ודאי, תקבל. אמר לו, האם זה האמת לאמיתה? אמר לו, אמת לאמיתה לא. זה לא. אז הוא ויתר. אז ענה הוא הבעל שם טוב בשמחה. ברוך אתה להשם וברוך טעמך. זכאי חלקך בגן עדן, כאשר לא התנסה רוחך ולבך על כל דבר אלה. כי אנוכי אך לנסותך באתי לדעת אשר בלבבך להיטיבך באחריתך. ואגב, רב מיכל הזה בסוף כן היה רב גדול ואדמור. כלומר, זה לא שהוא ברח מאחריות, זה לא שהוא חיפש חיים קלים חלילה. לא! הוא רק אמר, זה לא מתאים לי. הוא אומר, מה פתחה, תקבל מעמד ותקבל כבוד, תקבל אוטו ויקראו לך רב. זה לא מתאים לי, אני רוצה לעשות מה שמתאים לי, מה השליחות שלי. בסוף הוא עושה מה השליחות שלו, היה אדמור לאלפי חסידים. בסדר? אבל שררת הרבנות הוא לא רצה. והנה, זה הדבר שמצינו בתורה בניסיונות של אברהם אבינו עליו השלום, שעלה מעלה מעלה, עד שלבסוף כתיב, כן, נשמעת לי כאן הדבר הזה. ואז הוא אומר, הוא שהכתוב משבח את בני יששכר, יודע בינה לעתים, שאדם יודע לא רק אצל הזולת, אלא הוא גם יודע על עצמו מה מתאים לו בעת הזאת, זו מדרגת נבון. אז כשאנחנו קוראים את הפרשה הזאת בתחילת ספר חומש דברים, יש כאן בעצם קריאה של משה רבנו אלינו. קריאה של משה רבנו אלינו, ואפשר להגיד שגם בזה עוסקת הרבה מאוד פנימיות התורה של רבנו הארי. הקריאה היא גם קריאה לחדש, גם קריאה ליזום, גם קריאה ליצור, וגם קריאה להבין דבר מתוך דבר, ושכל הזמן בוחנים אותנו, שאדם יבין מה שייך אליו באמת. מה שייך אליו, אל תהיה רק מצטט של דברים שקדמו לך. תהיה מדויק, תהיה יועץ טוב לעצמך, תהיה יועץ טוב לאחרים, תיגע בדברים הקשורים אל הלב, תהיה מכוון. זה מדרגת נבון, וזו מדרגה לא פשוטה. להיות חכם אפשר, להיות ידועים לשבטיכם גם אפשר, אבל אדם שהוא נבון, בעצם הייתי אומר ככה, אדם נבון זה אדם שעשה עבודה עם עצמו, והוא גילה את הנקודה השייכת אל ליבו בעת ההיא, כמו שאומר רבי נחמן, והוא גם מסוגל לגלות את הנקודה הזאת אצל אחרים. ממילא לתת להם עצה טובה. וזה דבר מאוד מאוד מורכב. זה דבר מאוד מאוד מיוחד. צריך להתפלל כדי לזכות לדבר הזה. להתפלל, מה שכאן אמר, ראינו את מה שאמר הרבי. כן, בעקבות המדרש, זה אדם שהוא לא נשאר במקום. הוא מחפש, הוא יוזם, הוא הולך, הוא בא, הוא חוזר, יש לו איזה תנועה. ומשה רבנו לא מצא. יכול להיות זה בגלל, כנראה, בגלל גדולתו העצומה של משה רבנו, שזה כאילו שיתק את כל מי שלידו. ודווקא אצל יהושע, ככה אומרים, שפני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. אז לכאורה החמה עדיפה, נכון? אבל כשהלבנה זורחת, גם הכוכבים מאירים. וכשהשמש זורחת, אין מקום לכוכבים. אז הלבנה נותנת מקום לכוכבים. זה יותר משמעותי אולי, בצד מסוים. זה נקרא להיות נבון. נבון זה בינת הלב. ואני רוצה להגיד לכם עוד דבר אחד. אנחנו עכשיו בימי חודש אב, תחילת אב. אתם יודעים שהשיטה שלי שבחודש אב צריך להיות הכי שמחים בעולם. שמחה איכותית. כשנכנס אב ממעטים בשמחה, הכוונה סוחטים את השמחה כמו מעטן ומוצאים את מזקקים אותה. על ספירת הבינה שממנה הנבונות נאמר, הם הבנים שמחה. כשאדם זוכה למדרגת נבונות, שהוא זוכה לתת לעצמו עצות טובות, ושהוא יודע שהוא עושה דברים, את הדברים הנכונים בעת הנכונה, ושהוא מדויק, ושהוא גם מחדש, והוא יצירתי, והוא לא רק מצטט מה שאמרו לפניו ומעביר את זה אחריו, אלא הוא גם יש לו מעצמו, זה מביא את האדם להמון המון שמחה. היצירתיות, וזה המון המון שמחה. יגיד לכם, יאללה, אלו, שזה שמחה, זה להלחין שיר. נכון? אפשר לשיר שירים של אחרים, וזה אחלה, אנחנו עושים את זה כל יום חמישי. מיד אחרי באלול נחזור לזה בעזרת השם. ונגן, אבל כשאתה מנגן שיר שאתה הלחנת ויצרת וחידשת, לפעמים זה רק מנגינה, לא רק. לפעמים זה מנגינה, לפעמים זה גם מילים, נכון? וואו, זה דבר אדיר, נכון או לא? זה לא אותו דבר כמו שאתה שר שיר של מישהו אחר. ולכן, הנה עוד דבר, אתם לא זוכרים את זה, אבל כשאני הייתי בערך, אני לא כזה מבוגר, כן, אבל כשהייתי בגיל שלכם, והיינו רוצים לשמוע שירים, מה שנקרא שירי קודש, בסדר? אז מה היה? שלמה ארצי זה היית שומע כשלא היית רוצה לו להבין כלום. אין קשר בין מילה למילה, אתה יכול לדמיין, תחת שמי המתיכון, עושה הריח, הפוגה, מתקפל, דאגות, אומר לי איש מכחול, מה, כל מיני דברים, אתה לא מבין איך מילה קשורה למילה. זה נראה שהוא, טוב. אבל אני אומר, כשהיינו רוצים לשמוע, אז מה היה? היה פרחי מיאמי, פרחי לונדון, אברהם פריד, מרדכי בן דוד. מה הם שרו? פסוקים.
הוא לוקח פסוק, באמת יפה, פסוקים או קטעים מהתפילה, הלחינו אותם. כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה, הוא בא לציון גואל, הוא פדיה של מי שגונו בארץ, נכון, זה כל הפסוק הזה. פתאום, אני לא יודע מתי זה התחיל, לא יודע מי היה הראשון, וגם רב שלמה קרליבך, אותו דבר, גם רב שלמה קרליבך, קודש קודשים, אבל רוב, לא רוב, כל השירים של רב שלמה קרליבך, זה ציטוטים של משהו. פסוקים, תפילות, וכן על זה הדרך. פתאום, לפני, לא יודע כמה שנים, יוחאי יגיד לי, לא יודע, 10-20 שנה, התחילה סוגה חדשה של שירה יהודית, שאנשים כותבים מילים, כותבים את התפילות שלהם. סינאיתור, בני לנדה, או כל מיני כאלה, האחים רזל, כותבים את ה... וכותבים תפילות, כותבים... עכשיו, זה חזק מאוד מאוד, זה יצירתי, זה נוגע בלב. גם הפסוקים נוגעים בלב, כמובן, זה מצוין, הכל טוב, אבל... אני זוכר ש... פשוט יש יכולת לתאר דברים בצורה אולי יותר מדויקת, כי זה תיאור של השפה של הזמן שלנו. יש עכשיו שיר של... מתאים לתשעת הימים, של בני לנדאו, בחור תבכה בלילה. כן, כאילו לוקח את מגילת איכה, משתמש בפסוקים, אבל הוא כאילו כותב איזה בלדה כזאת שמתארת את הצער של השכינה, שאתה שר את זה, וזה קורא לך את הלב. ובמילים שלנו, שלו כאילו. זה נקרא להיות נבון. וזה חלק מובהק מסימני הגאולה. כשאתה בגלות, אז אתה בעמדת מגננה. אתה רק אומר, אני רק, עיקר המטרה שלי זה מה שהיה, להעביר הלאה. זה חשוב מאוד, זה היה מסורת. אבל כשמגיעים לגאולה, הזמן של גאולה, משה רבנו לא מצא נבונים, משיח ימצא. נכון, בדיוק. עצה טובה, בדיוק. זה להיות יועצים טובים שנזכה בעזרת השם לתת עצות טובות אחד לשני, אמן ואמן. ברוכים תהיו.